שני דף י"ג, אנחנו מתחילים בשלוש שורות האחרונות של העמוד הקודם. אית דבעי משמע מנדה ללמד אותנו ששתייה בכלל אכילה. כתוב לא תוכל לאכול בשעריך מאסר דגנך ותירושך ויצריך. תירושך מה זה? זה היין. אתה רואה שעל היין כתוב לא תוכל לאכול. ויצריך זו שיחה. והתורה קראה אותה אכילה. אז יש לנו ראייה ששתייה בכלל אכילה. אומרת עכשיו הגמרא לגבי מה שאמרת שהיצר זה השיחה וזה נחשב אכילה. הוא אומר אינו מחובר, תדע לך זה לא דרשה גמורה. זה רק אסמכתא. למה? דאי תימר במחובר הוא, אם זה הלכה גמורה, דרשה גמורה, ילקו עליו חוץ לחומה, שיקבלו מלקות על מי שסך בשמן של מאי ששני חוץ לחומה. ואמר רבי יוסי בן חנינה, אין לו קין חוץ לחומה, אלא על אכילה ושתייה בלבד. על כורחנו, שזה רק אסמכתה. עוד ראיה, שאינו מחובר, מיניין שאינו מחובר. עוד, עוד ראיה נביא לך ששיחה ממש אינה כשתייה. כעדה לתני, בשבת, חכמים גזרו לא לעשות דברים של רפואה בשבת. אבל כיוון שאנשים רגילים לסוך שיחה של תענוג, אז בשבת בין שיחה שהיא של תענוג, בין שיחה שאינה של תענוג, מותר. כלומר שזה לא ניכר שזה לרפואה. ביום הכיפורים בין שיחה שהיא של תענוג, בין שיחה שאינה של תענוג, אסור. יש, יש שיחה של תענוג. בתשעה באב ובתענית ציבור, היינו בתענית ציבור חמורה שצמים כמו תשעה באב, ובתעניות <coughs> של הגשמים האחרונות, בשיחה שהיא של תענוג, אסור. ושאינה של תענוג מותר, ותעני שוות שיחה לשתייה לאיסור. היינו, אם זה תרומה שזה אסור לזרים, וגם או לתשלומים, זר שיאכל או יסוך מתרומה ישלם חומש, אבל לא לעונש. לגבי מלקות, לא שוות השיחה לשתייה. מי ששותה זר שישתה תרומה יקבל מלקות. אבל בשיחה לא תהיה מלקות, סימן שהאיסור שיחה, ההשוואה של שיחה לשתייה, לאכילה, זה לא דרשה גמורה, זה לא דאורייתא. ביום הכיפורים, לאיסור, לא אבל לא לעונש. טוב, שואלת הגמרא ואותני ולא יחללו, הפסוק לא יחללו, מדבר על האיסור שזר או טמא לאכול תרומה. אז כתוב, ולא יחללו, מה דורשים מו ולא להביא את הסח ואת השוטה. אז רואים שדברי תורה שיחה כמו שתייה. אמר רבי יוחנן לית כאן סח. אל תגרוס סך, אז למה בא עיקר הדרשה לשתייה? אמר רבי אבא מרי הוא בא וחולק על רבי יוחנן. הוא אומר לא יכול להיות. ואם לית כאן אז גם לית כאן שוטה. כי שתייה לא צריכים לרבות מפסוק לא יחללו, כי יש לנו כלל ששתייה בכלל אכילה. אם אסור לזר <coughs> ולטמא לאכול תרומה, גם אסור להם לשתות. דה לכן, הכוונה, דאי לא כן, אם תרצה להגיד שהשוטה זר שישתה תרומה זה מתרבה מהלא יחללו, זה דבר שהוא בא משני לווים. מצטרף. למה מי שאכל ושתה, הוא לא חייב אלא אחד? כיוון שהשתייה באה מאוד לאו נפרד, הוא היה צריך ללקוט שתיים. על כורחנו שגורסים כאן סך. בעיקר הדרשה הבאה לשיחה. טוב, בכל אופן, לפי כל מה שאמרנו עד עכשיו, ששיחה היא לא בכלל אכילה לגבי לאו, אבל מניין שהוא מחובר בעשה. לגבי זה ששיחה כשתייה מדין תורה לגבי ביטול עשה, זה כן. מה המקור? רבי אלעזה בשם רבי סימאי, כתוב בבידוי שהוא מתוודה על מייסר שני, ולא נתתי ממנו למת. מה, איך מדובר שהוא לא נתן במסר שני למת? מה הענן קיימים? אם להביא לו ארון ותכרחים בדבר שהוא אסור גם לאדם חי, אז לך הוא אסור לו, לא כל שכן למת? למה אתה צריך להתוודות שלא נתת למת? אלא ודאי שהוא נתן למת להשתמש באופן שהחי גם יכול להשתמש. כיוון שההוא מת, אסור להשתמש איתו למת. אז איזהו דבר שהוא מותר לחי ואסור למת? אכילה ושתייה לא יכולה להיות, מת לא אוכל ושותה. אלא הווה אומר, זו שיחה, זה הציור היחיד שיש שימוש שמותר לחי ובעיקרון גם מת יכול להשתמש ואפשר היה לחשוב שמותר מלמד את התורה שלמת עשו בכל אופן מפורש כאן שהחי יכול להשתמש בשיחה אז אם התורה השוותה את השיחה להכילה לגבי מה יסר שני? אז הוא הדין לגבי איסור נלמד מכאן בצורה של עשה, כן? כי זה דבר שנלמד מעשה, זה לא לאו מפורש שכמו שאסור לאכול תרומה, אסור גם כן לסור בתרומה. חוזרים למשנה מה שאמרנו לאכול דבר שדרכו לאכול, כיצד לא חל דבר שדרכו לא חל. אין מחייבים אותו לאכול, לא פת שאיפשה, ולא כניבת ירק, ולא תבשיל שאיברה צורתו, תגיד לו, כיוון שזה מייסר שני הוא חייב לאכול את זה, לא, זה כבר לא דרכו לאכול. ועוד עניין, וכן הוא אם ביקש לאכול טרדין חיים, או לקוס חיטין חיות, אין שומעים לו, כיוון שזה הפסד למייסר שני. כיצד לשתות דבר שדורכו לשתות, אלה מחייבים אותו לשתות לא הנגרון ולא אקסיגרון, זה סלק שמשלו אותו עם מים, ולא ביין בשמרים, זאת אומרת, אל תגיד, כיוון שיש פה הנגרון שיש בו מי... שמש של מעשר שני, הוא חייב לגמור אותו, לא, רק בדבר שדורכו לשתות. החושך, החושש בשיניו לא יהיה מגמה חומץ של מעשר שני ופולט, כיוון שהוא מפסיד את המעשר שני הזה, אבל מגמה בהן הוא בולע. הוא מטבל כל צורכו ואינו נמנע, למרות שזה מרפא לו, דרך אגב, את השיניים. החושש בגרונו לא יערערנו בשמן, הכוונה ויפלוט. אבל נותנו שמן הרבה לתוך הנגרום וגומם. לא יסוך יין וחומץ, אבל סחו את השמן. החושש את ראשו שאלו בו חטטים, סח שמן, כיוון שזה דרכו לסוך, ולא יסוך יין וחומץ. עד כאן, דף י"ג.